בוקר טוב לכולם. אני רוצה להזמין אתכם להצטרף אליי למדיטציה. מדיטציה הרפיה. מדיטציה של התכווננות, העלאת הריכוז ופוקוס ומוטיבציה להמשך היום. מדיטציה שככה מנקה את כל אולי הדברים שהצטברו לנו בימים האחרונים ומפנה בעצם מקום לדברים חדשים להגיע אלינו. נחלץ את הישבנים, נוודא שאנחנו מושרשים טוב על המזרון או איפה שאתם נמצאים, נוודא שהברכיים לא גבוהות מהאגן, שהן כמה שיותר קרובות אל הרצפה, אל המזרון, נגלגל רגע כתפיים, נוודא שהן רחוקות מהאוזניים, הגב ארוך, נדמיין ממש כאילו מישהו מושך אותנו מקודקוד הראש מעלה, הגב ארוך, נשים ידיים על הברכיים, סנטר מעט מכונס פנימה, נעצום את העיניים ונפנה את תשומת הלב שלנו לאט לאט מן החוץ אל הפנים, ננתק את החושים החיצוניים שמתרכזים בכל מה שקורה סביבנו, אם זה ריחות, מראות, טעמים, תחושות, ונתכנס פנימה. נתבונן בעולם הפנימי שלנו דרך העין השלישית בין הגבות. נתחיל לקחת כמה נשימות עמוקות. אוויר נכנס מהאף, שאיפה. פה נפתח, נשיפה. וניתן לאוויר לצאת מהפה בצורה טבעית. כפי שהוא רוצה לצאת, אולי באיזושהי הנחה עם קול. שאיפה, נשיפה. קח עוד כמה פעמים כאלה. ממש ננסה לרוקן את כל הפסולת שנמצאת בגוף שלנו, אנרגטית, מנטלית, פיזית. אחר שסיימנו כמה נשימות כאלה עמוקות, שטחיות, נתחיל לנשום רגיל באופן טבעי, ללא מניפולציות, כפי שהגוף שלנו מבקש. ורק נפנה באופן יזום את תשומת הלב שלנו אל הנשימה. זה אומר שנשים לב כיצד האוויר נכנס אל הגוף וכיצד האוויר יוצא. באותו אופן נשים לב לקצב של הנשימה. האם הנשימה, השאיפה, ארוכה או קצרה יותר מהנשיפה? האם אני נתקעת בשאיפה או בנשיפה? שים לב לאיכות שלה. וממש נתייחס לנשימה שלנו כאובייקט. להתבונן בו במדיטציה הזאת. נשים לב לתנועות של בית החזה, כיצד האוויר מעלה, מרחיב את בית החזה בשאיפה, וכיצד בנשיפה החזה חוזר למקום והבית החזה מתכווץ בחזרה. נבדוק עם הנשימה כיצד מרגיש הגוף הפיזי הגס שלנו מכף הרגל ועד קודקוד הראש. ממש נדמיין שאנחנו שולחים את הנשימה, את האוויר לאזורים השונים בגופנו. ובכך נעשה סריקה עדינה לראות איך מרגישים, האם יש אזור שכואב, מה דורש תשומת לב.
נוספות הרגליים שלנו, השוקיים, האגן, בטן, שרפת בית חזה, צוואר, לסתות, נרפאת על הסתות, שים לב שאנחנו לא מחזיקים את הבעות הפנים, וקודקוד הראש. נבדוק את צד ההכרה שלנו מרגישה היום. כמה מחשבות או רגשות עולות בנו ברגע הזה. ופשוט ניתן לכל דבר שעולה מקום. נהיה כמתבונן מהצד בתחנת רכבת. שמתבונן ברכבות שבאות והולכות. מתבונן במודעות, מתבונן בסקרנות, בפתיחות, אך לא עולה על שום רכבת. נותן להם לבוא וללכת. אם מצאנו את עצמנו נאחזים באיזה מחשבה או נשארים איתה יותר מדי, כפי שבן אדם עולה לרכבת, נרד מהרכבת בתחנה הבאה על הרציף ונמשיך להתבונן. ניתן למחשבה לחלוף. ובאופן יזום נחזור להתבוננות בנשימה. לאט לאט אולי נשים לב שמתחילים להיות מרווחים טיפה טיפה יותר ארוכים, אפילו במאית השנייה, בין מחשבה למחשבה, בין רגש לרגש, ונהנה מהמרווחים של הדממה, של השקט, של האינסופיות, של הרגע הזה שבו יש ריק וכלום. הפעם הבאה שניקח שאיפה עמוקה, נדמיין כיצד האוויר שנכנס פותח לנו תאים בגוף, איברים, אזורים, פותח את הלב וממלא אותנו באנרגיית חיים חדשה, נקייה. כיצד בכל נשיפה אנחנו משחררים עם האוויר שיוצא החוצה דברים שכבר לא זקוקים, שאנחנו כבר לא זקוקים להם, שאולי כבר לא עובדים לנו, ומפנים מקום לאנרגיה חדשה להיכנס, לדברים חדשים לפגוש אותנו, נקבל אותם בפתיחות, בהכלה, בקבלה, ונאפשר להם מקום בתוכנו, התהוות לדברים חדשים. אני מזמינה אתכם לשים איזושהי כוונה אחת, תפלפלו אותה באמת, אמת שלכם.
תקחו את הכוונה הזאת איתכם לאורך כל היום או השבוע. ותיתנו לה אקסטרה מקום ומשמעות השבוע. תנסו לראות איפה הכוונה פוגשת אתכם. מה היא מעלה. ואיך אתם נותנים לה מקום ומרחב לקבל במה השבוע. בכל מעשה, בכל תזוזה, בכל נשימה. תנו לה למלא אתכם. נביא את הידיים בין המסתה מול החזה. נרכין את הראש פנימה. נזכור להיות טובים ומטיבים עם עצמנו ועם הסביבה. נאהב את עצמנו מכל החלקים שלנו. נצא מפה אל העולם בלב פתוח, בעיניים סולחות, חומלות ואוהבות. נמסטה.